ערוץ 14 וערוץ 12 יש ביניהם ריב, אבל ריב שקוף, הם כאילו לא מסתירים את הריב. תסתירו טיפה איך שדובר צה"ל מתחיל לדבר, אומר שאלות, ישר ערוץ 12 קם, יש לו שאלה, ואז ערוץ 14 אומר בוא נשמע את השאלות של ערוץ התבלה, בן של גם ערוץ 12 לא מסתיר בכלל את הריב. איך שדובר צה"ל אומר שאלות, איילה חסון כאן 11, שאלה אחת, מה עם איראן? יש עוד שאלות? ערוץ 14, יהודה שלזינגר. איך שהוא אומר ערוץ 14, יהודה שלזינגר. ערוץ 12, טוב נגמרו השאלות. דובר צה"ל סיים את התדריך. חופכים להם בפנים. כי גם ערוץ 14 שיהיו בריאים יש להם שאלות. שאלות לא קשורות. ביבי, שמרת שבת האחרונה? שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, האם דניאל הגרי מתבאס בזה שהוא היה במלחמה הקטנה ואתה במלחמה הגדולה?